מאז ומתמיד אני בדיאטות. סופרת קלוריות, מודדת כמויות, נצמדת תפריטים. לא יכולתי לחיות ככה כבר. שראיתי שבדיקות הכבד שלי לא תקינות, הייתי חסרת אונים. הייתי עבודה ומופנמת, חסרת ביטחון וחלשה. את הבעיות שלי הייתי פותרת עם אוכל. סבלתי מעייפות, תזונה לא מסודרת. כל כך רציתי להיכנס להיריון ולא הצלחתי. היא לימדה אותי דרך חיים. הפסקתי לספור קלוריות. אחרי חודש וחצי, בתוכנית של מזל, פילי פלאים. הבדיקות שלי יצאו תקינות, והכל בזכות הדרך והשיטה שלמדתי אצל מזל. אבל הגעתי למזל והחיים שלי השתנו. היום אני יודעת לבחור במה שמקדם את הגוף שלי ומכבד אותי. אני יודעת שהפעם זה לתמיד. ירדתי לבינתיים 15 קילו ואני פשוט מאושרת. כשסיימתי את התוכנית, כל החלומות שלי התגשמו ונכנסתי להיריון. היא לימדה אותי דרך חיים, כזו שגם יורדים במשקל ומצליחים לשמור על התוצאות. היי, אני מזל כהן ובשלוש שנים האחרונות אני מלמדת אנשים שיטת חיים שלא רק עוזרת להם להשיג גוף חטוב וחופשי, אלא גם עוזרת להם ליישם ולהתמיד בגישה עוצמתית לחיים שמשפרת את הבריאות, משפרת את בדיקות הדם, עוזרת לירידה במשקל ותכלס מכניסה יותר אנרגיה, כלילות ושמחה לחיים. אחרי שאני הצלחתי להחלים מהקמת בגב בצורה טבעית לגמרי ולרדת 20 קילו בלי דיאטות, התחלתי לפתח אובססיה. לחפש אנשים ולעזור להם להגשים את ההצלחה שלהם וליצור את הגוף שהם כל כך רוצים. אז זה התחיל מקבוצת פייסבוק של 100 אנשים שקיבלו החלטה להצטרף למסע ההרזיה שלי. האנשים האלו התחילו לעבור שינויים שאפילו אני הופתעתי מהתוצאות. ופתאום הרצאות בכל הארץ, תל אביב, ירושלים, זיכרון יעקב, ראש פינה, פתח תקווה, אילת, הרצליה, תוכניות אירוח בטלוויזיה, כתבות בכל העיתונים המובילים, ובעיקר המון נשים וגברים שהחליטו לעשות שינוי יחד איתי. מהר מאוד הבנתי שהשיטה שלי חייבת להגיע לכל מקום בעולם. ואז התפתח הרעיון, ליצור מערכת טכנולוגית שכל אחד יכול מהבית שלו ללמוד את השיטה. חברת מזל כהן הקימה תוכנית הרזיה ובריאות שיש בה את כל התכנים העוצמתיים בצורה מקצועית ונגישה שאפשר ללמוד מכל מקום ובכל זמן שנוח לכם. וכך, מיום ליום אתם עוברים תהליך עמוק. ורגע, זה לא הכל. כדי לאפשר לכם לעבור תהליך עוצמתי שמתאים לכם באופן אישי, אתם מקבלים ממני מנטורית אישית שמלווה אתכם בשיחות טלפון ובוואטסאפ יום-יום. היא מדייקת אתכם, בונה לכם תפריט מותאם באופן אישי, ובעיקר מוודא שאתם על המסלול הנכון. אז איך כל הדבר הזה קשור אליכם? יש לכם עכשיו הזדמנות לקבל החלטה אמיתית ולהתחיל ליצור לעצמכם את הגוף החטוב והחופשי שאתם רוצים. כל מה שאתם צריכים לעשות זה להשאיר את הפרטים שלכם בטופס שנמצא בלינק או מתחת לסרטון, ואנחנו כבר נחזור לכם עם כל הפרטים. אז לחיי הגוף החטוב, האנרגטי והמאושר שלכם. ביי!